עשרות אלפים הפגינו מחוץ לכנסת בסיאו של יום מחאה נגד הרפורמה במערכת המשפט. אמנם רוצים לפגוע בזכויות הנשים, אבל יש רק שתי נשים שיכולות להציל אותנו. זאת היועצת המשפטית שלנו, יש את נשיאת בית המשפט העליון. בבקשה, בבקשה, תעשו משהו. יערה באה להפגין, היא עוד לא מודעת לדברים מעבר לזה שהחצוצרות פה מאוד מדליקות אותה, אבל אנחנו פה בשביל שיהיה לה מקום יותר טוב לגדול. מארגני המחאה הגדירו את היום כיום מאבק לאומי, ולפני שעלו המפגינים לירושלים, זה החל הבוקר בשורה של הפגנות וחסימות צירים. המפגינים חסמו את הכבישים המרכזיים, בצפון, בחיפה, כביש החוף נחסם, גם נתיבי איילון וצומת עזריאלי בתל אביב. בשבוע שעבר גם מחוץ לכמה מוסדות חינוך ברחבי הארץ, לימודים נפתחו באיחור, שבחוץ מחאה משותפת של הורים ותלמידים. תל אביב צעבדו תלמידים עם הוריהם על דרך נמיר וחברו למחאת ההייטקיסטים בצומת עזריאלי. המלחמה בעצם, אתם מבינים הכל? יש חוק של הכנסת שרוצים שמי שהממשלה מחליט על מי שמים בכנסת, ונגיד אם רוצים לעשות חוק כזה, אז מי שלא רוצה ייכנס לכנסת, מי שרוצה להגיד לכנסת, אז יגידו לו שבעיה שלך. מהמחאה בתל אביב נסעו רבים לבירה. רכבות היו עמוסות, אך שלא כמו בשבוע שעבר, הפעם ברכבת ישראל לא היו צריכים להוציא רכבות נוספות. זה מאחריב לנו פה את הדמוקרטיה. אני גם במקרה עורך הדין, אז אני גם מבינה את המשמעויות של הרפורמה, שזה לא רפורמה, זה פשוט הפיכה משטרית. ביבי יש שי שומים, שוחד מרמה הפרת אמונים. לזה שאנחנו נשאיר פה לילדים שלנו מדינה שיש להם זכויות בה, שלא בן אדם אחד, שליט אחד, רשות אחת, שולטת. עוד לפני ההצבעות יצאו האמונים להקיף את המשכן. מי האמין שאנחנו נצטרך בישראל הגנה על הדמוקרטיה, אבל היא תחת מתקפה. בג"ץ היה זה שהגן על ההומואים שרצו לפטר רק בגלל הנטייה המינית שלהם. בערב גברה המחאה וכוחות המשטרה חסמו את המפגינים לפני הכנסת.